10 מכשירים שילדי שנות ה-90 לא ישכחו לעולם. נגן MP3 קטן, בלי שמות, רק טרק 01, ואם היה לו מסך היית טייקון. דיסקמן, קצת תזוזה וביי ביי לשיר, והסתובבת איתו כאילו אתה בקליפ. הסטה, הרצת קדימה ותנחש מתי נגמר השיר, ואם נתקע אתה חייב עיפרון. קמבוי, טטריס, מריו, ובקושי רואים משהו במסך, 5 גוונים של אפור. טלפון אלחוטי מהראשונים, עם קליטה של חצי מטר, ואחרי חצי שעה הלך לך הצוואר לשבוע שלם. סטארטק, טלפון מתקפל עם אנטנה, היית פותח אותו בסטייל וסוגר אותו כאילו סגרת עכשיו עסקה במיליונים. סופר ניטנדו, גרפיקה פיקסלית, שלטים עקשניים וקסם טהור. טלוויזיית קופסה, NHDMI, רק אנטנה ממתכת וקליטה שזזה עם הגוף. רדיו טייפ, דאבל קסט, היינו שמים אותו על הכתף ומרגישים כמו ראפרים מ-MTV. עכבר עם גולה, נתקע, תפרק אותו, תגרד אותו, תשפשף אותו, תחזיר, עכבר עם סטנדרטים של פעם. תכתבו לי בתגובות את מה הכי אהבתם ואת מה אתם הכי זוכרים ובמה הכי הרבה השתמשתם.